קיומו כמו גם מותו של האדם הצופה. ההומוסקופיוס, הסובייקט מסך. ייתכן שהגיון דיכאונן של המילים קשור למקורה ההיסטורי של אותה דינמיקה תרבותית, לאותה הצצה פוגענית ופולשנית בפגיעה אחרת וחמורה. באדם על שהוא גם שווה אדם וגם תת אדם, מעין הומו סאקר אולטימטיבי, בקריספוס שממוסמר על הקרש הרומאי. המילים שלהלן מתארות את החשד של מחברן, שמצויה אנלוגיה בין שני צירי הזדהות. מצד אחד, ציר ההזדהות הדו-כיוונית בין המאמין הצופה לבין דימויי הצלב, אימיטציו קריסטי, ולהפך, מעין אימיטציו אגו. כל זאת עד להבטחת ההתמזגות העתידית בין העצמי לצלם האלוהי. מן הצד השני, ציר ההזדהות והכיוון ההדדיים של הסובייקט הצופה המודרני ושל הדימוי האחר המסכי ולהפך. כל זאת החל ממסך הקולנוע ועד למסך האפרטוס של הגוגל פלאס המשתלב עם עינו של הצופה. המדובר בסובייקט המתקיים בזמן הצפייה, סובייקטיביות שמתרחשת בזמן זה ואשר מגיבה לאידאל העני שמבסס אותה. אין המדובר רק בדימוי המצוי בתוך המסך, אלא בעצם המפגש עם המסך כפלטפורמה לרבות הדימוי שבו. הדינמיקה המערבית שבין הצופה לבין המסגרת הנרקיסיסטית שלו, שהיא המסך, בין אם זה מסך ממשי, אישי, חברתי או פנימי, הינה מעין הרחבה תרבותית של הסיטואציה הנוצרית של צפייה בצלב ובצלוב. כל זאת כפי שבא לידי ביטוי במכתביו הרדיקליים של פאולוס המתקדש בדפי הברית החדשה ושליחיו מחברי הבשורות, שלרוב התמידו בגישתו הפוסט-יהודית והוויזואלית לעבר עיצוב החזותי המערבי. להלן פירוט על קווי המתאר של ההזדמנות. הצליבה הייתה קודם כל חיזיון רומי למען יראו ויראו נתיני האימפריה, מופע ראווה וקקל שהיה רחוק מלסתור את אתוס תיאטרוני הגלדיאטורים הרומי. ככזה היה זה דימוי עקרוני שחורג מכל מוות כזה או אחר, של ספרטקוס כזה או אחר. המחזה הרומי של הצליבה הינו למעשה פורמט דימוי שהיו לו השלכות על הנרטיב הטליאולוגי של הבשורות בברית החדשה, ההיסטוריה של האומנות הנוצרית והגרעין הדימוי של העצמיות המערבית. פורמט זה כלל מרכיבים טראומטיים ממשיים של דם ויזע שנשלטים על ידי אותו פורמט. תמונה מקובעת של גוף פרוס לרווחה של אדם מסוים על הקרשים, פרוס לעיני כל, לעיניים הנועצות בו את המסמר בבטן. האירוניה היא שהשליח המשיחיסט שהתמיד בהתנגדותו של אדונו לאימפריה הקלדסית שימר וחיזק דווקא את מעמדו המשועבד של נתין האמונה אל מול הדימוי הרומי של הצליבה. אך כפי שאבקש להראות, פאולוס ייצב מחדש את דימוי הצלוב מתוך קשר לגרעין הסובייקטיביות האנושית האומללה כפי שהבין אותה. העיצוב מחדש אבל לא ביטל את המימד של ההיקסמות סביב הדימוי האחד.
פאולוס לא פירט את מרכיבי דימוי הצליבה, אך מכיוון שאין אנו עוסקים בהיסטוריה של דימוי הצליבה באומנות הנוצרית, החשוב הוא שפאולוס מדבר על התרחשות דמיונית חזותית גם אם לא מפרטה, על העיקרון שהמאמין ניצב בנפשו אל מול סיטואציה אחת, התרחשות הצליבה. כל מה שרציתי לדעת בקרבכם הוא המשיח והוא צלוב, אומר פאולוס. עלינו לקחת בחשבון את ההקשר ההיסטורי שאנו מבקשים לדון ביחס הנוצרי המוקדם לצליבה. אחד, אנו עוסקים עם דימוי רדימייט שהנצרות השתמשה בו ופרסה אותו מחדש, אבל תוך הכלה של המשמעות הנוכחת באותו זמן. וגם עלינו לקחת בחשבון שהסיטואציה הזו של הצליבה הייתה מאוד נוכחת ויומיומית, מוכרת לאנשי אזרחי נתיני האימפריה. 2. אנו עוסקים בישויות פנטזמטיות, כמו קהילת הבנים או הצליבה, ובצעצעין הפנטזמטיים, העמדות התרבותיות השונות, שבעצמן אינן מציאותיות אומנם, אבל הן בנויות על גבי סיטואציות היסטוריות אמיתיות. ברצוננו לטעון שהפסיון הינו בסיס מנטלי ייחודי לסובייקטיביות המערבית-נוצרית, סובייקטיביות שהיא בקשר ייחודי מאוד לשדה הוויזואלי, גם מבחינת ההזדהויות הדמיוניות וגם מבחינת ההזדהויות הסמליות הקשורות למפגש עם שדה זה. המרכיב הרוחני או הסמלי, מה שכביכול חורג מעולמו הצר והנרקיסיסטי של האנושי, של תפיסת האמונה של פאולוס, קשורה לדמות של האל האב. היא פועלת באמצעות...